שלום נעמי. שלום וברכה, תינה. את מצוברה אחת. לא, אני פשוט עייפה. למה את עייפה? כי אני עייפה, כי אני זקנה, ואני עייפה. בת כמה את? לא יודעת, עשי חשבון. נולדתי 1928. את בת 93. מתי נולדת? נתקע לי משהו בגרון. מתי נולדת? באחד באפריל 1928. אז את בטוחה שנולדת? אולי זה שקר? אולי זה שקר. נכון? נכון. איך היית כל החיים עם הידיעה הזו שנולדת ביום שהוא נחשב ליום השקר? זה לא השפיע עליי. ועל אחרים השפיע? לא יודעת, שאלי אותם. אין לי את מי לשאול, כבר כולם מתו. נכון. אז אבוד. ומה את חושבת? זה לא אכפת לי. מה אכפת לך? שום דבר. כבר לא אכפת לך כלום? למה את מחכה עכשיו? לשום דבר. גם לא למוות. את לא מחכה למוות? לא. אני מפחדת. מפחדת? כן. אבל כבר עמדת כמה פעמים מול המוות. נכון. וזה אולי אני מפחדת. בפעמים הקודמות גם פחדת? לא זוכרת. ממה? אני חושבת שלא. אבל אני לא זוכרת. אני חושבת שלא. טוב, כי אולי היא היצירה אז, בת 20 היית אז. יכול להיות שזה סיבה, אני לא יודעת. נגיד כשהלכת... אני לא רציתי אולי, כן, אבל לפחד אני לא יודעת אם אני... ועכשיו את מפחדת. אני לא יודעת, בכלל לא טוב. מאיזה בחינה? אני חשבתי שבארץ היא אחרת. אז זה עוד יותר סיבה כן לעזוב את הארץ הזו, לעזוב, לא? לעזוב אני מתכוונת להגיד שלום וללכת לעולם שכולו טוב, או ככה לפחות קוראים לו. אני מפחדת למות. אז לכן אני לא אתאבד. לא, אני לא דיברתי על להתאבד, אני דיברתי פשוט, את יודעת. מה? להגיד שלום, ללכת לישון ולא לקום. לא, אני לא חושבת על זה. כי זה לא אכפת לי. זאת אומרת, לא אכפת לך לחיות ולא אכפת לך למות. לא אכפת לי. אוקיי, אני לא רוצה למות, אני מפחדת. אוקיי. לכן את נאחזת בחיים? אני לא נאחזת. אז מה, איך את קוראת לזה? לא, אני לא נאחזת. אני חיה, אבל אני לא נחזת. את חיה לך מיום ליום? לא יודעת אם מיום ליום או לא יודעת. אני לא חושבת את זה. את לא חושבת למשל, נניח שאולי תראה את גוליבר? לא, אני לא חושבת את זה. אז על מה את רוצה לדבר איתי? אני לא רוצה לדבר, אני עייפה. טוב, אז תשתי כאן, יש לך כאן את הקפה שלך. שאני ארצה, אני... שלא שתית אותו מהבוקר. מה, מהבוקר לא שתית? מהבוקר לא שתית אותו, וגם יש כאן את הסנדוויץ'ים שלך. אני מדברת בעצם. את החמאה פרטו שלך. מה את אומרת? איך זה יכול להיות? עובדה. אבל זה חם. נכון, כי הוספתי לזה מים חמים, כדי שתחשבי שאנחנו בבית קפה. כי אמרת שאתה עייפה מכדי ללכת לבית קפה. אז במקום ללכת לבית קפה, אמרתי לך, אז בואי נעשה בית קפה כאן. ואני הכנתי לעצמי גם קפה. אז תקרי את הקפה ותשתה. אני אקח את הקפה. את לפחות, את יודעת, בבית קפה היינו יושבות באיזשהו... ליד שולחן עם כיסאות קשים. נכון? וכאן לפחות את בחדר שלך מוקפת בדברים שאת אוהבת. נכון? כל הציורים וכל הדברים שאת אוהבת. עם כל ה... רמטכ"לים, ותיאטרון באר שבע, והקרקלים, והערים בלילה שלך, שאת מסתכלת עליהם, וכל השבועים, ובדויי השבי שלך, וכמובן הראל שמפוזר כאן בכל מקום, ואתר. אז אין ספק שהמקום הזה עדיף על בית קפה, מבחינתך כרגע לפחות. לא, אני גם אוהבת לשבת בתי קפה. אני יודעת, אבל היום היה לך קשה, היום לא, היית עייפה. אני עייפה, אני לא יודעת למה. טוב, אז את רוצה שאני אניח לך עכשיו? לא, לא מפריע. שאני לא מפריע לך?
אני לא מפריעה לך. את מצחיקה, את יודעת? למה? את לא מפריעה לי, את יכולה לשבת כאן. תהיה קישוט, תהיה עציץ, תהיה וילון. עציץ מת, עציץ של דוד מת. אני חושבת מההתחלה הוא לא היה, אני חושבת בצדר. אני חושבת שאת פשוט השקט אותו יותר מדי. יכול להיות. מה שנקרא, השקט אותו בנדיבות, כי לא רצית שהוא ימות, והוא מת מעודף מים. אז נסיים כאן את שיחתנו. איך שאת רוצה. לא יודעת, יש לך משהו עוד להגיד? את רוצה להגיד משהו? לא, אמרתי מה שיש לי. בסדר. יאללה, אז להתראות בינתיים. אדומה.